הנה. בואי נעתה. אפשר לך לגמור את נהנית מתק? מאוד. כיף. מוי כיף. תלטפי אותה. כשאת לא רואה פתאום? כלום. אה? לא רואה. פה שוב? אני עושה פה דיספליי. איפה? דיספליי? אה. רואה? כן. עכשיו זה מקליט, כן.
יכול להיות שאני מכירה, יש לי קרניים. חשבתי שאין לי מקרניים זה. בעלה בוגד בה. טוב. את רואה? אחר בוגד בה, יש לה קרניים. זה, זה. אני מקליטה. ככה זה. תראיתי יפה, צבע לבד. מה אתה אומר להם, דולי? נכון. חלב וניל. קדימה.